אז אנחנו מתחילים. אז ערב טוב לכולם. אנחנו נפגשים לערב עיון של התוכנית לפסיכותרפיה בגישה פסיכואנליטית של היחידה ללימודי המשך בבר אילן. הערב נקרא על סופים והתחלות, מחשבות על סופי שעות ועל המתרחש על סף הדלת. אני יעל גראואר, פסיכואנליטיקאית בחברה הפסיכואנליטית בישראל וחברת סגל התוכנית לפסיכותרפיה בבר אילן. אני אנחה את הערב, בואו נאזין לשתי הרצאות של מתי בן צור ושל צילי גרניק. סיומה של כל שעה נוגעת בחוויות אנושיות כאובות של פרידה, דחייה וסופיות. אך גם בחוויות חיים אישיות פרטיקולריות של כל מטופל. רגעים אלה של סף וסוף מאפשרים לעתים לחשוף חומרים לא מודעים ומבקשים הכרה. מהו ייחודה של ההתרחשות המדוברת והלא מדוברת המתקיימת בסיומי השעה הטיפולית? כיצד ניתן להעמיק בהתרחשות זו ובערך הטיפולי שלה, כחלק מהחומרים התוך-נפשיים והבין-אישיים בטיפול? כיצד ניתן להחזיק חומרים אלו בגלגולי העברה? על כך נשמע ונחשוב ביחד הערב. ראשית, אני מזמינה את דוקטור הילית אראל ברודסקי, פסיכואנליטיקאית מנחה בחברה פסיכואנליטית בישראל, וראש התוכנית לפסיכותרפיה בגישה פסיכואנליטית בבר אילן, לברך ולפתוח. הילית, בבקשה. תודה רבה רבה יעל. אני חושבת שצפוי לנו ערב מרתק, כי בדומה למה שאת אומרת יעל, אני חושבת שרגעי סיום השעה הם תמיד טריטוריה על ביתית, גם עבור המטופל וגם עבור המטפל. רגעים כאלה שהקואורדינטות של זמן, מקום, ואפילו סיבה ומסובב, מתערערות, ויש איזו התמקמות שהיא מחוץ לזמן, ולרגעים האלה יש פוטנציאל טראומטי, ושאלות שדומות לאלו שנשאלות באזורי טראומה, היה או לא היה, האם כל מה שהיה כאן קרוב ואינטימי, הוא אמיתי אחרי 50 דקות, אם את שולחת אותי הביתה, השאלות האלה מתעוררות ומערערות, וגם המטפלת או המטפל, כפי שנראה היום, יכולים ליפול מחוץ לזמן מול שאלות של מטופל בדרך לספה, בדרך החוצה. ומה אנחנו אומרים בסוף? אנחנו צריכים לעצור, נעצור בינתיים, נפגש בשבוע הבא. זה קצה גבול האירוח. רגע הפרידה שהוא, כמו בשלב הסיום של הטיפול, יכול לצבוע את השעה כולה. ובמובן הזה חשבתי על ביון שמתאר את המצב שבו בטיפול מטופל זוכה להזדמנות שעד כה נגזלה ממנו, אבל דווקא אז החריפות של תחושת החסך מתחדדת וגם רגשות הטינה על החסך הזה. אז הכרת התודה שוכנת לצד איזושהי עוינות. ובהקשר הזה מעניין לשים לב שגם דרידה עושה שימוש במילים הוספיטליטי והוסטיליטי, זאת אומרת אירוח ועוינות, כי כל הכנסת אורחים מסכנת אותי המארח, המארחת, האורח עלול להשתלט לי על הבית, להותיר אותי מרושש, חסר בית, הוא יכול לשנות את הבית שלי, לעשות ככה שאני ארגיש בו לא בבית. אז אני חושבת שהערב הזה עוסק באזורים הכל כך עדינים ופגיעים האלו, ו בהן עוסקות ההרצאות היפהפיות, גם של מתי וגם של צילי. אני מודה לכם מאוד מאוד שנעתרתם להזמנה שלנו לערב הזה, ומודה גם ליעל על הנחיית הערב, ומאחלת לכולכם, לכולנו ערב מענה ומעניין. תודה אילית, ואנחנו נתחיל עם ההרצאה הראשונה. אני אציג את מתי. מתי בן צור, פסיכולוג קליני ופסיכואנליטיקאי מנחה בחברה הפסיכואנליטית בישראל, כותב ועוסק בין היתר בחקר האמפתיה לעומקה,
בקריסת העצמי, בפגיעות מיניות, בהעברה בטיפול באובדן ושכול, בהעברה המתרחשת בסיומן של שעות אנליטיות, ובמקומו של האלוהים בסלף, בהעברה בטיפול ובפסיכואנליזה של מטופלים חרדים ודתיים. הרצאתו של מתי הערב על סיומי שעות בטיפול דינמי ובפסיכואנליזה. בבקשה. ערב טוב לכולם. מתחילים. עלי השקט שלי בסיומי שעות אנליטיות, ראשיתו של חיפוש. תקופה ארוכה הדריכה את מנוחתי תחושה שהפכה להבנה שהתפיסה הפסיכואנליטית העיונית והמעשית שלי, מתוכה אני מטפל, אינה מתמודדת באופן מספק עם מהלך סיום הפגישה. שימו לב, מהלך סיום הפגישה. לא מצאתי תשובה קוהרנטית מניחת הדעת לדיסוננס החריף שנוצר בין תנועה נפשית רצופה והמשכית, שאנו עמלים לייצר ולהשיב למטופל במשך השעה האנליטית ובאנליזה כולה. אני אגיד אנליזה כי כתבתי את זה בהקשר הזה, אבל פסיכותרפיה זה בדיוק אותו דבר עבור. לבין הפסקת המפגש באופן שרירותי וחד צדדי בסיום השעה. לא הייתה בידי תשובה מספקת עבורי ועבור מטופליי, למה שקורה באופן גלוי או סמוי, במעבר ממפגש שכל מהותו מציאות סובייקטיבית אל המציאות החיצונית אובייקטיבית. אי נחת מתמשך זה הביא אותי להציב זכוכית מגדלת מעל ולתוך סופי המפגשים ולבחון את ההתעלמות, הקושי, העומק, העושר וההזדמנות האנליטית התמונה בהן. בעבודה זאת אנסה לנסח באופן פתוח ומדויק את הבעייתיות שסיומי שעות מציבים בפנינו, ולהציע את מחשבותיי, תשובותיי, כפי שהתגבשו בתיאוריה ובמעשה. הערה קטנה בטרם יציאה לדרך. סיום השעה האנליטית אינו יכול שלא לזמן למרכז הזירה, במודע או שלא במודע, אסוציאציות של פרידה, סיום ומוות, בעבר, בהווה ובעתיד. אני חושב שהדגש שלי שלא תמיד אנחנו חושבים עליו, סיומים שעומדים לפנינו בעתיד ונמצאים בתוך הטרנספרנס. עבודה זו קשורה בתוכי לאובדנים ממשיים ורגשיים שהתרחשו בחיי והציבו אתגר עמוק להעמיד לצד קבלת הסוף, האבל, העלבון, הגעגוע והכאב, המשך של תנועת חיים פוריה, נדיבה ואמיתית. באותה עת נבנתה לי איתה הבנה ורגיעה לגבי אפשרות מותי שלי, שהלכה ונראתה פחות מאיימת ומבילה. אבל אני יודע שהיא נוכחת בטרנספרנס בכל אחד מהטיפולים עבור המטופלים, כך או אחרת. אחת התוצאות החשובות של שזירת שני תהליכים אלו בהקשרן של סופי השעות, הוא שיחד עם אהבתי עזי לחי והחיים, מתאפשר לי לגשת באנליזות, ביתר חופש, קרבה ושקט, לאפשרות מותי ומות מטופליי, והכי קשה יקיריהם, הן במציאות והן בעברה. בסוף השעה האנליטית נוצר מצב אנושי מיוחד, מערער במהותו, חשוף ופרטי מאוד של מטופל ומטפל, שמעורר עולמות רגשיים עמוקים וראשוניים. באותה עת מתקיים מחבש בלתי נראה, אובייקטיבי לכאורה, המבקש לבטל את סוף הפגישה כאירוע תוך אישי ובין אישי בעל משמעויות רחבות וייחודיות באנליזה. הצטרפותו המחודשת של הגוף הנפרס משכיבה או מישיבה לא מאורגן, המפגש החדש של העיניים לאחר מה שנאמר וקרה בפגישה, הבעת הפנים, השיער הלא מסודר, הבגד המקומט, החשוף לעתים, מילת הנעליים, כל אלו מייצרים בסיום השעה מפגש נוסף, המשכי ייחודי וחדש. מרכיבים שהונחו בצד או התבקשו להישכח בעת האנליזה, שווים ומופיעים, לאו דווקא מתוך הזמנה מודעת, לתוך מרכזה של עלילה שנרקמה ב-50 הדקות האחרונות, ומשנים אותה לכאורה אחרי סיומה, אך בעצם לפני סופה האמיתית. בעיקר אני חושב על הצטרפות הגוף, אבל לא רק. חילוף של שני המשתתפים, חילוף הכללים בהודעת הסיום השרירותית והחד צדדית, אינו רק צעד סידורי המתחייב מן המציאות.
התנהגות המטפל בסוף השעה מחוללת ערעור בלתי נמנע ומזמנת מתוך עולמם של שני המשתתפים אל אזור הדמדומים של זמן הסיום, עולם רגשי חדש, עשיר ורלוונטי, שלא זכה אצלי ואני חושב בעוד מקומות להד מספק. אצל מטופלים אחדים כמעט לאורך כל האנליזה ואצל אחרים בתקופות מסוימות, אני חש ברגל שלפני הודעת הסיום אי שקט ממש פיזי, השונה מהתחושה בתוך שעה קשה. לעתים בא הדבר לידי ביטוי באופן שאני משחק עם השניות שבתוך דקת הסיום, ועם הדקות של ההפסקה לכאן או לכאן, במודע או לא במודע. אני יודע שאני עומד להכאיב אולי למטופל בניגוד לאופן ההימצאות ולהבטחה שלי במשך השעה שמסתיימת. אצל מטופלים עם פגיעות מוקדמות וחוויית עצמי לא מגובשת, סיומי השעות מכאיבים מאוד ומעוררים כעס וכאב קשים ביותר. יש בסיומים האלה יותר סכנה לרטראומטיזציה מאשר פוטנציאל לתהליך הדרגתי של תסכול אופטימלי או בניית הפוזיציה הדפרסיבית, שזה שתי ההגנות האינטלקטואליות שיש לנו למה סיומים עושים טוב לאנשים. איני יכול להישען על כך שלאורך זמן פגיעות אלו והעמידה בהן מחזקות את העצמי ואת יכולתו להתמודדות טובה יותר עם פרדות ואובדנים. הפעלת הכלל האובייקטיבי, השעון והיומן, נשענת באותם רגעים, בטח עם מטופלים קשים, על הצדקה קלינית רזה מדי, ונראית לי כי התחפשות הסובייקטיבי שלי לאובייקטיבי. יותר מכל, מעוררת בי אי הנוחות, העובדה שאני פועל בתוך סופי השעות, תוך התרחקות מהאמונה הבסיסית שלי על חשיבות ההתאמה וקבלת הסובייקטיביות של המטופל, או במילים אחרות, הזמן הנפשי שלו, כמפתח לתהליך הריפוי. הסובייקטיביות שאומרים, שאני מנסה להגיד שהיא גם הזמן הנפשי הסובייקטיבי, הרב שכבתי שמתקיים בו, בעבורי, היא מחשבה מאוד מאוד בסיסית בקריאת המטופל ובמחשבה מה עושים בטיפול. מטופלת חכמה אמרה לי בעצב גדול אחרי שאמרתי שאנחנו צריכים לעצור, שאני טועה ומטעה. אני לא צריכה לעצור, אתה בוחר לעצור, אתה רוצה, אולי צריך לעצור. בשבילי זה ממש לא מתאים, אני ממש צריכה שנמשיך. לאלה מאיתנו שאומרים אנחנו צריכים לעצור. אמרתי לה שהיא לגמרי צודקת, וזה נכון שאני קובע את הסיום הזה על פי צרכיי ולא על פי צרכיה. גם תשובה הוגנת וחשובה זאת נראתה לה כמשרתת את שאלת הדיסוננס הפרטית שלי סביב אי הגינותי, יותר מאשר את הטיפול בה. נדמה לי שהצדק איתה גם בעניין זה. אני זוכר את סיומי הפגישות באנליזה שלי כטראומטיות במיוחד. הן הרגישו לי בדרך כלל כסבירות. ההסכם היה מופנם היטב והתוכניות להמשך היום התייצבו מהר יחסית וביקשו את שלהם. בתוך כך זכורה לי פגישה אחת בימים קשים מאוד בחיי, שבסיומה שלא כדרכי, הבכי לא הפסיק אלא הלך והתגבר, האנליטיקאי שלי התנצל בכוונה מלאה ובצער שלא יוכל להאריך את הפגישה, הציע לי לנוח בחדר השני, כך שאצא כשמתאים לי. הצע כנראה הרגיע אותי, הודיתי עליה ויצאתי לדרכי בזמן הרגיל. במשך שנים זכרתי את האירוע. הטבע הפשוט, האנושי, כמו מובן מאליו של ההצעה, היה רגע מכונן שניתה למסד הקשר האנליטי ולתחו עצמי שלי, אודות היתר שאין בי הרבה ממנו בדרך כלל, להכביד על העולם בענייניי או בכאביי. בשיחות עם חברים זוכרים רבים מהם רגעים של חסד כמטופלים, בהם היה שינוי בהתנהגות הרגילה של המטפל אל מול רגע קשה במיוחד שלהם, כאירוע יקר ומכנן ברגע של אמיתיות פשוטה. אנשים זוכרים אמיתיות פשוטה יותר מגדולה, מהפירושים הכי מדהימים, כרגע מכונן בהתהוות שלהם. חברים אחרים תארו מצבי קושי מיוחדים, בהם לא פגשו מאמץ להתאמה ברגעים כואבים, משפילים ואף הרסניים במפגש בין עומק ההיזקקות שהעיזה או נאלצה להיפאר לבין תגובה שלא הייתה מותאמת. מעין כישלון במבחן אמת. חלקם הגדול לא דיברו על כך עם המטפלים מתוך מבוכה, אשמה ואי רצון לקלקל או להביס. אני רוצה להגיד בחיוך, תזכרו שהחברים שלי זה אנליטיקאים רציניים.
ובכירים, וחלקם זוכרים רגעים לא טובים באנליזות שלהם, שהם לא העיזו להגיד דווקא על דברים קטנים, לא דברים גדולים, על חצי דקה כזאת, או על מבט עיניים, או על עוד דקה, דברים כאלה דווקא. דברים הגדולים דיברו. באותן שיחות, בעלת ממד של תהייה עצמית, ואפילו קנאה מסוימת במטופלים שלא הרשו לשעות להסתיים בסדר מופתי, ומעשו במחבש הסדר הטוב שמחבא אותם כל חייהם. אלו שזעקו סביב סיום הפגישה את חוסר ההגינות ואי המותמות, ואיזו לתבוע את צדקתם בזמן חייהם המטפלים. מדובר, כך דוד אוהד חבר שלי, במאמינים פצועים אמיתיים בפסיכואנליזה ובפוטנציאל הריפוי שלה, ביכולותינו ובחובותינו להיות בשבילם ובזכותם המלאה לקבל את שתמיד חיכו לו מיום היוולדם, את שהגיע להם מראשית חייהם ונכון היה שיהיה שייך להם. בדיוק ברגע הזה של סיום השעה לא הסכימו מטופלים אלה לקבל את הדין ודרשו את המגיע להם שעבד או לא היה עדיין. אני מדבר על מטופלים שחלקנו מכירים, אנחנו נוהגים לקרוא להם הבורדרליינים, הם לא נותנים לשעה להסתיים, בין אם זה ילד ובין אם זה בוגרים, מתחיל הרעש והברדק, פיזור המשחקים, אקטינג אאוט וכל אל. אבל לרגע אחת מזווית מסוימת יש, הם לא מסכימים, לא נראה להם. ואם לא נראה להם, לא יהיה. לרגע אחד יש בזה משהו מרשים. אני לא, זה לא כל כך כיף בקליניקה, אבל לרגע אחד, סליחה, העולם לא יכול להתנהג, כאילו זה בסדר. אני רוצה להתעכב על סיומים שקטים של שעות, אלו שאינם רועשים ומבקשים את שלהם בכל רע מדי או בהתנהגות חריקה. ראשית, תניח בצד את הפגישות שמסתיימות ברצון מתוך שקט וביטחון אמיתי, הנשענים על חוויית המשכיות ורציפות, ואולי על כך שהיה מספיק להיום. על אף שגם בהם מצאתי את ההתפנות הפותחת והמבט המעמיק אל המתחולל בסוף השעה המועילים ביותר. אני רוצה להתרכז בסיומי השעות בהם השקט הוא שקט של אילמות, העלמות, ויתור ואי התייחסות מתוך גודלו של הכאב ואי נגישותו לאינטראקציה. אנשים שעבורם הסיום בעבור נפשם אינו אפשרי ובעבור הטיפול הוא אפשרי די בקלות. על הפטנט הזה אני מציע להסתכל עליו. אני מדלג קצת על סקירת הספרות. למזלכם, ונעבור אל העברה ואמפתיה בסיומי שם. בסוף השעה מופיעה באנליזה העברה מיוחדת מאוד מתוך מנהרת זמן חייו של המטופל, הקשורה לסיום המציאותי ולעדים שהוא מעורר סביב פרדות ואובדנים קדומים וכמיות מוקפאות, אני נוהג לכנות אותה העברת סוף פגישה. ככה אני קורא לזה. אני מציע שהעברה שמתעוררת לקראת ובמשך סיום השעה תהיה תמיד המשכה של השעה שמסתיימת ותמיד שונה מהעברה בעת השעה. אם מישהו עובד פה עם אנשים מאוד מבוגרים, תרום אותם, אני מרגיש שאפשר למתוח חוט עדין, זהיר, כי כל אחד הוא אחד וכל סיפור הוא סיפור, כשאתה יושב באזור שכבר הריח של הסוף מתקיים בו, הטרנספרנס משתנה, לא רק ההבנה וההבנות. מי המטפל עבורי ומי אני, מה הסלף שלי? לובש ופושט צורה, קוראים דברים וכדאי לשים לב אליהם, הם לא רק המשך ישיר של הפגישה שהייתה, יש שם עוד איכויות. קורט כותב שהקשל האמפתי המובנה בסיום פגישה לא מותן, יביא מו לתוך החדר באופן טבעי העברה להורי הכושל. שכבת יסוד זו כוללת כאב ויסורים הקשורים בשאלות קדומות של פרידה לא מותאמת, סיום ומוות. לצד הכאב קיימת משאלה שאפשר יהיה יום אחד ליצור מרקם ורציפות בעצמי הכוללים גם את החלקים המורחקים ופעים. זה גם ויניקוט, הרעיון הגאוני הזה, שגם שמישהו במגה טראומה, ראה סופים ומוות ונמטש ונעזב, אי שם, באיזה פינה שהיא בנפשו, מחכה גרגר של חיים שמבקש עין או לב שיפגוש אותו. הדבר הזה לא נעלם אצל האנשים שחטפו הכי הרבה בחייהם שראיתי. תמיד, תמיד בסוף, ותמיד מופנה אליי.
הרבה פעמים ראיתי את זה בסיומי השעה. בסיומה של השעה, לאחר 50 דקות, משתלט לפתע המטפל על המרחב המשותף בכוח, שאין למטופל כל יכולת להתגונן מפניו, ומפקיע מידיו את השותפות בבעלות על המפגש. המהלך מעצים, העברה קדומה יותר, הקשורה לנטישות, אובדנים ופרדות, חד צדדיות, שרירותיות ולא מותאמות, זהו רגע שבו ההתנהגות הגדולה, כלומר הקביעה והכרזה על הסיום, שלעיתים מוסרת כהתנהגות קטנה, קצת מאולצת, מעוררת את העברת סיום הפגישה. מידת הבולטות והנגישות משתנה. באי הנחת ובכתיבה ובחשיבה על העברה של סיום פגישה, נשענתי במידה רבה על ויניקוט, בתאורה והדינים, למה זקוק תינוק לצורך התאבות נפשו. התעכבתי על, על המקום המכריע שלהם, הצלחתה וכשליה, במיוחד סביב פרדות וסיומים פסיכולוגיים וממשיים שהראו לא בזמנם הנכון. הרגשתי את כתבה ביוק רגשי יוצאי דופן של המטפל, בדיוק כששלבים אלו קמים לתחייה בעברה. הוא אומר, אני מציע שרגע זה של IM, אני ענני, הוא רגע גולמי. האינדיבידואל החדש מרגיש חשוף ללא גבול, לא מוגן, רק אם יש זרועות של מישהו סביב התינוק באותו זמן, יכול רגע אני ענני להיות נסבל ולהתקיים, להמשיך להתקיים. ואולי נכון בעצם ניתן להסתכן בו. זה חשוב לי בהקשר שלנו, זה חשוב בהרבה הקשרים, הוא כותב על המומנט הגורלי בתהליך ההתפתחות בו מתרחש אימפינג'מנט, הוא מדגיש את חשיבות הנוכחות המאמנה והרצופה של המטפל. ברגעים בהם התעוררת העברה המשחזרת רגעים אלה, הוא מתאר את הסכנה של התאבות עצמי כוזב. זוכרת שאמרת? זוכרים? זוכרות? שאמרתי על, על המטופל השותק, המטופל שהסוף שקט, אז הנה ויניקוט על הרעיון הזה. הוא מתאר סכנה של התאבות עצמי כוזב, כאשר התינוק נותר לבד לפני היותו מוכן נפשי, דרך הפנמת האם לתוכו כמלווה. כך ויניקוט. החלופה הפתולוגית בעת אי התאמה ברגע הולדה של התקווה, היא חיי כזב הבנויים על תגובות לגירויים חיצוניים. זאת אומרת, אם אתה מבקש מהתינוק לעמוד בפרידה שהיא מוקדמת לו, הוא נאלץ לבנות full self, הוא לא מסתגל וצובר לאט לאט כוח, שזה הקלאסיקה שלנו, פוזיציה דפרסיבית, אמפתיק פיילייר, כל אלה שבסוף אתה עושה סיבוב על התקלה וקצת מתחזק, על ויניקוט, וגם אני רואה את זה, בטיפולים יותר קשים, לא, לא. זה עוד טראומה ועוד העמקה של הניקו זה. קו תאר את האמפתיה, רגע, אני אתקדם עוד קצת. טבעה העמוק של העברה במשך סיום השעה קשור בבו זמניות, בה מונחים אל מול עינינו ולתוך ליבנו, הן סכנת הרי הטראומטיזציה והן המשאלה לסיום ופרידה אחרים שמתעוררת בתוך חומה הממיס קרחוני עד של ההתייצבות האמפתית העמוקה והמותרנת. הגרעין הזה שאמרתי לכם שמסתתר הוא לא גרעין שיושב באיזה מחסן, הוא גרעין מתפלל, קורא, בולש, מחפש, מבקש, זה האפיון המרכזי שלו, הוא לא פשוט יושב שם ומחכה שימצאו אותו, היסוד החי בו הוא יסוד קורא, מחפש, מתפלל, מבקש, זועק. היזה לפתוח לראשונה מחדש, שאת זה אנחנו מזמינים באנליזות, אזורי כאב בלתי אפשרי, נשענת על ההחזקה של, ועל יחסי עצמי, זולת עצמי או הקונטיינינג, שנבנו בתוך הברית האנליזית. בסיום השעה מופיעים בעברה באופן חי לחלוטין, כל עומק הטראומה סביב הסופים והאובדנים הלא מותמים, ועימה היעצרות התנועה הספונטנית, הקריסה, הכניעה והוויתור שהיו. בה בעת מופיעה לראשונה בתוך מפגש חדש ושונה עם זולת עצמי אמפתי, הכמיעה שנאורה והותנאה להמשך התפתחות והיווצרות העצמי, גם אצל ויניקוט, לא פחות, בדיוק במקום בו זאת נעצרה והוקפאה או נחצתה בעת הטראומה.
מעט פעמים חשתי בכזאת עוצמה של קונקרטיות שאני נוכח מקף משתתף בסרט ישן המבקש ברגע זה להשתנות ולהיפתח לאפשרות אחרת, ידועה ושאינה ידועה. העברת סוף השעה אינה רק שחזור של טראומה, בקשה קדומה הנשענת על מרקם רגשי שנבנה באנליזה ומציע שמשהו יכול להיות אחרת. מדובר בתביעה ותפילה ארכאיות לדלג על כוחו השואב של שחזור נטישות הקדומות. הקפיאה ברגע של טראומה או ברגע שהאימא לא עושה את תפקידה היא לא רק של הצורך, אלא היא גם של הפנייה. הקיפאון של יסוד הפנייה בנפש הוא קיפאון גורלי. זה לא רק יש קיפאון של לבד, יש קיפאון של היסוד הפונה. רחל, על העברת סוף פגישה ועטיפה אמפתית לסופה של השעה האנליטית משני צידיה. תמונת העברה של סיום פגישה באנליזה עם רחל קשה ושונה מאוד ממהלך הפגישה הרגיל. הפרידה ממני מהחדר העוטף אותה וחזרה אל העולם אין סוף תביעותיו וחוויית הבדידות, הניכור והפיצול בין פנימיותה לדרך חייה קשות ומסוכנות. לא פחות מכך מסוכנת לה ההתעוררות והשחזור של חוויות ראשוניות קשות של נטישה, הזנחה והתעללות מילדותה המוקדמת ביותר שמתעוררות בסיום השנה. היא מתארת ניתוח לב פתוח בילדה קטנה שנפסק באמצע והיא מושלכת לרחוב כשביטנה פעורה ללא הרדמה, ללא משככי כאבים וללא אדם בעולם שיודע. רחל אומרת שהיא מכירה כבר את נשימתי המיוחדת בדקות לפני שאני מסיים, לא בשניות. היא מבועלת שאני אז מתפך להיות מישהו אחר המבקש לפגוע בה. זו אישה רגישה בצורה יוצאת דופן, ואני חושב שהיא צודקת עם הנשימות, היא לא ממציאה את זה. דאגתי לה מאוד בתקופה הזאת כשיצאה מהפגישות והדיסוציאציה המשיכה להיות פעילה. היו לא מעט התנהגויות מסכנות חיים כמו בילדותה עד הפגישה הבאה. פעמים רבות סביב סיומי השעות והרווח בין הפגישות היססתי ביני לביני ובהדרכה, עם כוחה של האנליזה, לא נמתח יתר על המידה בלי שימוש בתרופות או ויתור על השכיבה לתקופה מסוימת. כדי להחזיר לפחות קשר עין ולב, ליצור מעט רגיעה למול התחיות היחס עם ההורי המסוכן, הייתה צריכה להיות במהלך סוף הפגישה עבודה אמפתית, קרובה, עיקשת ואקטיבית. אני רוצה לתאר בפירוט סיום פגישה אופייני בתקופה קשה זאת סביב העברות, סביב הניסיון שלנו להביט וללמוד על העברות סיום פגישה. רחנתי קדימה ואמרתי שבעוד כמה דקות נצטרך לעצור. הרגל שהתפתח לבקשתה כדי להתמודד עם חריפות חיתוך הסיום הרגיל. רחל כמו נפגעת מכדור שקורע את גופה, ממש. רעד של כאב עובר בה ופניה מחבירות כפני מת. היא מתיישבת במאמץ רב ואינה מביטה לעברי. אני מציין זאת והיא אומרת כמעט בלי קול שהופך לבכי חרישי שאינה יכולה יותר כך. היא מרגישה כל כך עלובה ושונאת את עצמה, אתה רחוק 1,000 קילומטר מתחת למים, זה בלתי נסבל, אתה לא מדמיין את עוצמת הפאניקה. אינני נכנס כאן לאסוציאציה הנטלית שנדונה באנליזה לגבי הטראומה ברגע לידתה, ואולי בבטן, אפרופו 1,000 קילומטר מתחת למים, וקבלת הפנים לה זכתה גם בהקשר הזה. דיברנו על זה, אני רוצה להדגיש היום דבר אחר. זה לא ללכת לאיבוד, זה למות. אני מבקש שתגיד עוד, מבין שצריך להמשיך את השיחה הזאת שיכולה להתרחש כך רק בתווך הזה שבין הודעת סיום הפרידה, הודעת סיום השעה לבין הפרידה. אני קורא לו תווך בכוונה, אתם שומעים את זה כל הזמן. אני למדתי, היא אומרת, לחיות בתוך מין טירוף כזה, בתוך מין טירה כזאת, מחוץ לעולם לצאת רק בתחפושת. כל חיי היו בתוך הטירה ואתם נמצאים שם מעבר לנהר. עכשיו אתה בא לטירה ואומר לי, תני לי יד, איתי את יכולה לצאת ואני מחכה חיים שלמים שמישהו ידע שאני רוצה יד. אתה נותן לי יד ואני יוצאת איתך לעיר שלכם, אני נרגעת ולאט לאט לא מבועלת, אפילו קצת שייכת, קצת דומה לך, קצת דומה לבני האדם, כי אתה שם ופתאום אתה אומר, טוב, אני צריך ללכת. הכל קורס, זה יגמרות, זה יותר מפאניקה, אני באמת לא יכולה.
אני אומר תוך ידיעה שכרגע מילותיי אינן רק תוכנן, אלא הן מתוות המשך שותפות ונוכחות אחרי הודעת הסיום, שכשאני פוגש את הקלות בה יכולה לאבד כל תחושת שייכות וביטחון בינינו, אני יכול להאמין ולהבין לעומק הזרות ולתפוס למה לא יצאה מן הטירה חיים שלמים. אני מוסיף שמה שמרגיש ומרגש ומפתיע בעיניי, זה דווקא שימור התקווה של הילדה הזאת שחיה בטירה. לא הייתה שום טעות בכך שיש יד שצריכה לבוא וששווה לחכות לה. רחל שואלת אם אני אחשוב עליה, אם אני זוכר אותה. אני עונה לה באמירה שחוזרת על עצמה פעמים רבות לקראת חופשים, סופי שבוע וסופי פגישות. רחל אוהבת את השאלה והתשובה הזאת, זה כמו טקס כזה, היא יכולה להזמין את המילים. את לא צריכה לפחד, אני ממשיך לזכור אותך, את נשארת בתוכי. מה שקורה עכשיו אלו זיכרונות מאלבומי התחייה, ואין לך דרך אחרת לספר לי את הסיוטים האלו שגרמו לך להיסגר בטירה. רק בממש, רק בהתחוללות בינינו, עכשיו בסיום השעה. הפגישה שלנו היום באמת צריכה להסתיים, אבל לא אנחנו. משהו בתשובה או בהסבר, אולי עצם זה שאני מדבר והיא שומעת, מרגיע מעט ורחל קמה מן השפה לאיתה. היא לוקחת את המפתחות שלה משולחן הכתיבה, חוזרת לקחת עוד מטפחות נייר ואומרת, אני אגמור לך את הטישו. אני עונה שאין מה לדאוג, היא לא מרוקנת את הטישו ולא אותי, גם לא עכשיו, כשכל כך קשה לה לצאת. רק אז לראשונה היא מרימה את עיניה לעברי ואומרת, אתה תחשוב עליי עד מחר, כי אני לא יכולה לעשות את מה שמחכה לי היום. אתה תבוא איתי, אני עונה בחיוב ורחל ממשיכה לכיוון הדלת. אין בה כוח ללחוץ על הידי, אני נעצר מאחוריה, ממתין בשקט, ברגע הקטן הזה היא תצא מהחדר רק שתוכל. אני אומר, מכניס למרחב את העתיד במצב הצבירה בו נתון אצלה, זה כמו המון שנים עד פגישתנו הבאה. סליחה, עד הפגישה מחר. פניה נפקחים מעט, אני נמצא שם, אולי מבין משהו, היא מובנת, יש מילים, אני רואה אותה, היא קיימת, היא תתקיים עד מחר, אנחנו גם נתקיים עד מחר. היא יוצאת למסדרון ויורדת לאיתה במדרגות, אני חושב שאיני מסיר ממנה את עיניי מאז שקמה מהספה. היא פונה לאחור, מסמנת שלום קטן, אני ער לכך שהדמעות נקבות בעיניי כבר דקות ארוכות. אני באמת יודע משהו על הבלתי אפשריות של מה שמתרחש כאן עכשיו, זה לא לבני אדם. היא תבכה עכשיו זמן ארוך ותשוב במאמץ גדול לעמל יומה, אנחנו נפגשים מחר. אני אתן עוד דוגמה קלינית אחת לא ארוכה. על העברת סוף פגישה, fear of breakdown, פחד מהתמוטטות והשבת אנושיות ראשונית. את הגילוי על ההזדמנות הגלומה במפגש עם מצבים מוקדמים של פחד מהתמוטטות בתוך העברת סיום פגישה, אני חייב למטופלת שאציג בסוף הפרק. בטיפול עימה נבנתה לאורך שנים אמפתיה למקום נפשי מוקדם, אולי טרום מותו של אביה וטרום לדתה. צופה כעובר, ואנחנו עוסקים בשברירי אסוציאציות וחלקיקי נפש, טרום התגבשות וטרום ידיעה. בדיוק שם, בעיבורה של קרבה כה ראשונית, הפכה הפסקת השעה החד צדדית, לשחזור בפועל של טראומה שכשהתרחשה בראשיתה לא ניתן היה לעשות עם הדבר, אך הפעם הייתי שם להגן, להסביר כך שתוכל להופכה את הטראומה לפרק אנושי כואב, כאבי תופת, אך שייך לה ולנפשה. ויניקוט בתאר איבה עמוקה מהתמוטטות או שיגעון שמתרחשים או עומדים להתרחש כאשר מתעוררת בעת הרגרשת. מדובר בעצם באימה מהתמוטטות או שיגעון שכבר התרחשו, כך ויניקוט, בשלב מוקדם מאוד בהתפתחות, אך לא נרשמו בזיכרון בגלל קוצר יכולתה של הנפש להקיף את הסבל הכרוך בכך. ההתמוטטות כבר התרחשה סמוך לתחילת חייו של היחיד, על המטופל לזכור את זה, אך אין אפשרות לזכור משהו שעדיין לא קרה, דבר זה מן העבר לא קרה עדיין, משום שהמטופל לא היה שם, על מנת שזה יקרה לו. הדרך היחידה לזכור, כך ויניקוט, במקרה זה היא, שהמטופל יחווה לראשונה בהווה, כלומר בעברה, דבר זה מן העבר,
דבר זה של עבר ועתיד הופך אז למשהו של הכאן ועכשיו, ונחווה על ידי המטופל בפעם הראשונה. הוא מדגיש שיחד עם האימה, ואני כל הזמן אומר לכם את זה, לחוות את ההתמוטטות מחדש, יש דחיפה מתמדת מגרעין הנפש, שהדבר ישוב ויתרחש לראשונה בתודעה. רק כאשר יחוו סורים הפרימיטיביים בתוך האנליזה, תחת הגנתו של האנליטיקאי באופן, יוכלו אלו להפוך לחלק מחוויית עצמי, כך להפוך לחלק מעברו של המטופל, לחלק מההיסטוריה. אני רוצה להציע שבשעת הדמדומים המיוחדת לסופי שעות, נפתח מרחב החייאה חדש של למטה התמוטטות, בתנאים שיצגו לחוויה שהתרחשה, אך לא נרשמה, להפוך לחלק מעברו של המטופל. במרחב המיוחד הזה, בו הזולת עצמי אינו נעלם, שומט או שוכח, אלא ממשיך את נוכחותו האמפתית בדיוק בזמן שהוא מסיים את הפגישה, נפתחה האפשרות לחוות את ידי הסכנה האיומה בתוך החזקה המאפשרת למטופל להיות קיים מספיק. כשאני כותב על מקומו האמפתי של האנליטיקאי בהשבת האנושיות הראשונית את מתעוררת העברת סוף השעה כאימת התמוטטות, אני חושב בעיקר על המצאות מקדימה אקטיבית, ממתינה של המטפל בתחנה החסרה, בנפגע או ניטש המטופל הראשונה, או קרה לו משהו שהוא גדול מיכולתו הנפשית. אני רואה את המטפל, ניצב קרוב מאוד, צלול, שקט, חזק, זולת עצמי, הקונטיינר, גם לסופיו, ואימת מותו שהיו ויהיו גם לאינסופיות הגלומה. המשמעות של להיות קונטיינר, או זמין בפרוג'קטיב אידנטיפיקיישן, או אמפתית למותו של המטופל, עוברת דרך מותנו שלנו ויקירנו. אין לנו דרך להבין ולהיות אמפתי שלא מתוך גרעיננו. הדבר הזה גם כשמדברים בשפה של אמפתיה, וגם כשמדברים בשפה של פרוג'קטיב אידנטיפיקיישן, זה לא כל כך משנה בשבילי. המשמעות שזה בא מגרעין קיומנו, היכולת לעמוד שם על אמת, מול הסופיות שיש בתוך המטופל באימת התמוטטות, קשורה בגרעין קיומן. שוש, סופי הפגישות כאימת התמוטטות, כצוהר וכהזדמנות למפגש ראשון עם אובדן מוקדם מאוד. שוש איבדה את אביה בתאונה עוד בהיותה בבית אמה, מאוחר יותר נהרג אחיה הבכור שהיה לה משענת של עוצמה רב. לחדר הגיע לפני כ-10 שנים, זה כבר בעצם 20, קראתי את זה די מזמן, אישה תמירה ומלאה מרשימה, מיוחדת ומרגשת, והיכולת שלנו לעסוק ממש בכתמי נפשה, כפי שהתבטאה פעם, אפשרה התפתחות טיפול עמוק, נוגע, נוגע ומצחיק, יצירתי ואמיתי עד כאב. שנים הראשונות עסקנו בזכותה ובחובתה להגדיל עצמה בדרכי האבל שאימה בנתה לעצמה ולכל בני המשפחה. שוש ליצור לעצמה מערכת יחסים משלה, כואבת, כועסת, מתגעגעת, אך קיימת ומתפתחת עם ההוויה שאינם פה, במיוחד עם אביה, שלא זכתה להכירו פנים עוד פנים, אבל הוא אביה. שוש הרגישה שהטיפול משיב לה את עצמה ואת ההוויה שעבדו, ובונה יכולת להתקשר עמם דרך עיניה שלה ולספח איתם. היא חשה שהולכת ונבנית יכולת להתיר אותם כנקודת מוצא שאין צורך לנתק, להסתיר או לצמצם, על מנת לא להתבזות או להידחות ולא להפוך לחלק מההצגה של המשפחות השכולות כפי שאימא מדברת. מסע היכרות עם אבא לא עסק רק בהשלמת פרטי היסטוריה או בניית סיפור חיים מוכר, זה היה מפגש מרתק ויצירתי עם אין ספור חלקיקים, רמזים קטנטנים בתוכה, תחושות אלומות, שברי דימויים ורסיסי רגשות לא נודע. רק ההקשבה העוטפת והיקשת שלי, המאמינה שהיא יודעת אותו במעמקי קיומה, גם טרום זיכרונותיה הקונקרטיים, אפשרה לה לבנות את דמותו, את הברתו, את היותה ביתו. בסיום אחת הפגישות היותר רכות, בעיצומה של התקופה בה עסקנו מאוד מקרוב בבניית דמותה כבת לאבא, ובכאב העמוק על כך שלא פגשה בו, אמרתי לשוש שאנחנו צריכים לעצור, והיא קמה ויצאה. היה משהו מיוחד באופן היציאה שהיה שונה מאוד ממהלך הפגישה הקרוב והחם.
מבטה היה מנותק, מטושטש, ושיווי המשקל שלה לא היה יציב. היא לא הוסיפה מילה ולא ביקשה דבר. זמן רב לא העליתי על דעתי או לא העזתי להבין שכך בדיוק נפרדים מאבא שמת עוד לפני שנולדה. לא יכולתי עד אז אפילו לדמיין או לנסח את השאלה איך נפרדים מאב טרום המפגש וההיכרות עמו, פרידה או נקודת שבר שהתרחשו, אך מעולם לא היה ביכולתה לחוות אותה. זוכרים, אני מדבר על פירוק רגע. עד הרגע שיכולתי להתחיל ולהבין בטוחים ובשבילה מה רואות עיניי, היה הזיכרון מעין טרום חומר. היינו צריכים לחזור ולחיות את רגע השבר שאותו ידע באופן כלשהו, ברגע התחוללותו שנבנה לאחור מתוך המפגש עם האם, האבלה ועם הרה, ולקיים בינינו בטרנספרנס את העצרות התנועה טרום ראשיתו. איני יודע מה חש הוא בר בבטן אמו, כאשר הוא ואמו מאבדים את אביו, ומה מזה עתיד להיזכר כידיעה בנפשו, בגופו, באופן כלשהו בתודעתו. מכל מקום, ברגע הזה של סיום הפגישה, בתוך קרבה גדולה שהייתה בינינו, נפתח צוהר דרכו ניתן היה לראות את עמידתה הרגשית, כתפיה הראשונית ביותר אינו פרדה, גבה כפוף, עיני הרכות, והיא עומסת על כתפיה את מלוא מסע בדידות גורלה, שכבר שנים אחדות מחוממת ונמסה באמפתיה העמוקה שנבנית בינינו. יותר מכל היה מצמרר עבורי מבטה שאינו מבקש עוד דבר. לא יודע מה זה אומר לכם, אבל זה מבט נוראי, מבט שאינו מבקש עוד דבר. מתרוצץ מעט וקורס פנימה. היא לא אמרה מילה נוספת ולא הפנתה את ראשה לאחור עד שנעלמה במסדרון. פסעתי אחריה אל הדלת, חש עצמי כצל, כגוף שאינו קיים, ממלמל משהו שאינו הופך לכל, רוצה להיות נוכח, להושיט יד, אך מאוחר. בפגישה הבאה שאלתי את שוש אם הייתה הראה למה שקרה בסיום השעה, התעכבתי במיוחד על קריסת היציבה, זה לא מתאים לה, היא יצאתית כזאת. המבט וקשר העין, ועל כך שלא הפנתה את פניה ולא אמרה מילה נוספת. תשובתה הייתה מפתיעה וכעוסה שלא כדרכה. ומה אתה רוצה שעשה? אמרתי שחשבתי על זה בכאב שאת לא מביטה לאחור, כי ברגע הזה אין לי תחגיש בעולם, אין על מי להביט. אין לך אותי יותר אחרי שאני ביוזמתי, בלי לשאול אותך, מסיים את הפגישה. שוש ענתה בזעקה כבושה ומיוסרת, וכואב מדי, ומשפיל, מעולם לא דיברתי על זה עם איש. הדברים נקשרו מהר לאפשרות סיום הטיפול ושאני אעזוב אותה ולאפשרות מותי שלא נידון עד אז כלל בטיפול. היא מבקשת את רשותי להגיע להלוויה שלי גם אחרי שהטיפול הסתיים. הסכמתי בשקט וברצינות מלאה, בהלוויית אביה שוש הייתה בבטן אמה ובהלוויית אחיה האיש אהוב עליה בעולם ושרה אצל השכן. רק בטיפול בעזרת הליווי שלי הלכה לראשונה לראות את קברי אהוביה, לראשונה, שם בוגרת, ובמיוחד את קבר אביה אליו באה להיפרד ולהיפגש. שאלתי עצמי הרבה על מה שהתרחש בפגישות האלו. נדמה לי שכשהתפתחה בטיפול אמפתיה למצב מוקדם, אולי אפילו עוברי, ושוש חזרה להמשך תנועת ההתפתחות ראשונית, הפך סיום השעה רגיל לקטסטרופה בלתי אפשרית. רק לימים, בתוך ניסיון למצוא אפשרות להתייצבות תואמת לקטסטרופה המתעוררת מול סיום פגישה בלתי אפשרית, יכולתי להבין, לתת מילים, את ההזדמנות שנקראתה לפנינו. כמה שבועות מאוחר יותר, בערב יום הכיפורים, בוחל יום הזיכרון לאחיה, נזכרה שוש בעצם בפגישה עמו בראש השנה לפני שנהרג, והצטערה שלמרות שהייתה ילדה קטנה, לא אמרה לו דבר שנפרד. בסיום הפגישה ליד דלת פתוחה אחרי עשרת הצעדים המשותפים שלנו אליה, שאלתי כששנינו דומעים וקובעים פנים אל פנים, שאלה שעלתה מתוכי, ורק ביכולתה למוסס לרגע את שבר הזמן. מה היית רוצה להגיד לו אז? לרגע היה המרחק בין יום הכיפורים הזה לראש השנה ההוא, קצר מהמרחק בין ראש השנה של אז ליום השלישי למלחמה בו נערב. לרגע במרחב שנפתח כששנינו נמצאים קרובים בדלת הפתוחה בנפרדים, נפרס הזמן בעולם אחרת, ואפשר היה לה להגיד לו טרום אותו, אחרי 35 שנים ארוכות את שהחסיר אז להיזהר כי היא אוהבת אותו והוא העוגן היחיד שיש לה
שיחזור חי. שוש לומדת להתגעגע גם אל מה שעדיין לא היה, היא לומדת להביט לאחור, הולכת לראשונה בחייה לקבר של אביה, לומדת את פניו מן התמונות ויוצאת לסיבוב פגישות עם אנשים שהכירו. סופי השעות משתנים מאוד, שוש מתלוצצת איתי שסתם המצאתי את הכל על סיפור קבלת העול שקטה. היא נעצרת רגע ליד הדלת, מביטה לתוך עיניי כמו ממששת ממש אפשרות נוספת בעת הפרידה, ממששת בעיניה וליבה את פניי ופנים ליבי, את פניו של אבא ואהבתו המאוד קדומה אליה, את פניה שלה מחדש. עמדנו שם שתי דקות, פניי שלי כפני אביה, ומספרת אנקדוטה מצחיקה ששכחה לספר, הזמן לא נשבר, רק השעה מסתיימת. תודה. תודה רבה, מתי. אנחנו נעבור עכשיו להרצאה השנייה הערב. אותה נשמע מצילי גרנק. צילי היא פסיכולוגית קלינית, פסיכותרפיסטית ופסיכואנליטיקאית בחברה הפסיכואנליטית בישראל. היא חברה בוועד החברה ובוועדה המדעית בחברה הפסיכואנליטית. וההרצאה נקראת Exit Lines and Exit Phenomena. צילי, בבקשה. אני אתחיל. במפגש שהתרחש בתחילת עידן הקורונה, רונן מזכיר כי בדרך אגב את התלבטותו האם להיפגש עם חבר שאשתו חולה מאומתת. על אף שהחבר ואשתו שומרים על הפרדה, רונן מציין שנוטה לא לקחת את הסיכון. לאחר שאני אומרת שאנחנו צריכים לסיים, קם מהספה ועל סף הדלת שואל, ואם בכל זאת תחליט לפגוש אותו, האם אוכל לבוא לשעה הבאה שלי כרגיל? אני עונה, כן, אחכה לך כרגיל. אני אחזור לכך בהמשך. בסדרת הטלוויזיה קולומבו, שהוותיקים בינינו אולי עדיין זוכרים, מנסה הבלש קולומבו לפתור תעלומות רצח. יש קטעים רבים בהם הוא חוקר את החשודים במעשה, ולכאורה אינו מצליח למצוא ראיה שתוכיח שידו של הנחקר במעל. הוא קם מכיסאו והולך לעבר הדלת. הוא כשהוא כבר עם רגל אחת בחוץ, מפנה שוב את מבטו לעבר הנחקר, הבטוח כי הצליח להטל בקולומבו, ושואל אותו את השאלה המכריעה, זו שתביל לגילוי האמת. כך הוא תופס את החשוב שעבורו החקירה כבר הסתיימה ושהיה בטוח כי הצליח להימלט מאימת הדין, לא מוכן. בעבודה זו אני אנסה להתבונן באותן אמירות של מטופלינו הנאמרות אחרי שהפגישה לכאורה כבר הסתיימה בדרכם אל הדלת. לעתים קרובות אמירות אלו, כמו גם מסרים לא ורבליים, מקשים על המטפל להתייחס אליהם. הן תופסות אותו כשהוא אינו מוכן, ולרוב הוא מרגיש חסר אונים. למרות שכיחות התופעה, יש מעט מאוד ספרות פסיכואנליטית בנושא. פרויד במאמרו על פתיחת הטיפול ציין כי ההערות הנאמרות בין הכיסא לדלת הן אינטגרליות לתוכן הפגישה. הוא ציין כי האנליטיקאי מציין לעצמו את מה שנאמר בתחילת הפגישה או אחריה, מנצל את ההזדמנות הראשונה, וכך הורס את המחיצה שהמטופל רצה להקים. על פי פרויד, במקרה כזה, המטופל מפצל את הפגישה לשני חלקים. חלק אחד שפרויד מכנה אותו הרשמי, הוא כאשר המטופל שוכב על הספה, וחלק אחר שפרויד מתייחס אליו כנינוח ונעים, המתרחש במעברים אל הספה וממנה אל הדלת. הוא מציין שבעוד שהמטופל יכול להיות מעוקב בחלק הרשמי, יחשוף לאנליטיקאי ביתר קלות את אשר על ליבו, שוב באופן ורבלי ולא ורבלי, עם כניסתו או ביציאתו מן החדר. פרויד התייחס למחיצה זו שיוצר המטופל כהגנת העברה, וכאמור מורה למטפל לא לאפשר פיצול שכזה. גאברד טבע את המונח Exit Line בתחום הפסיכואנליזה. במאמרו, The Exit Line, Heightened Transference, Counter-Transference at the End of the Hour,
הוא מתייחס לחשיבותם של האקזיט ליינס ואומר שלעיתים אלה הקומוניקציות החשובות ביותר בשעה, המעבירות מסר שהמטופל חש שאינו יכול לבטא כשהוא על הספה או על הכיסא. הן מהוות פשרה בין הרצון לדבר ובין ההתנגדות לכך, ולרוב מונעות מן המטפל להגיב ועוד פחות לתת פירוש. גאברד מביא את סצנת הסיום המפורסרת של הסרט חלף עם הרוח, בה רט בטלר פונה לאחור על סף הדלת ואומר לסקרלט העמומה, Frankly, my dear, I don't give a damn. זוהי דוגמה קלאסית של אקזיט ליין, שהוא כלי דרמטי פופולרי בו נעשה שימוש על ידי תסריטאים, ובעיקר מחזאים בתיאטרון לדורותיהם. ידו של מי שמשתמש באקזיט ליין היא על העליונה, בכך שיש לו את המילה האחרונה, הסופית, אם לא הסופנית בשיחה. ובכך משאיר את השחקן הנשאר על הבמה עם מסר שהוא צריך להתמודד איתו לבד ובשקט, שהוא מרגיש חסר אונים וחסר יכולת להגיב. כניסה ויציאה מתקשרים גם ללידה ומוות. במובן מסוים, דמות נולדת כאשר היא מופיעה לראשונה על הבמה. היא חיה בעוד ההצגה נמשכת, והיא למעשה מתה בעת יציאתה האחרונה. על פי גאברד, שימוש באקזיט ליין, לעתים מיועד להשאיר את המטפל במצב אפקטיבי מסוים, שהוא לפעמים מודע, אך לרוב לא מודע, כגון חרדה, כעס, עצב או קנאה, גם אחרי סיום הפגישה. הוא מהווה מעין ניסיון של המטופל להגן על עצמו מפני הפגיעה הנרציסטית של סיום השעה. גאברד מוסיף שיציאה מן החדר היא לעתים קרובות רגע של ביטויי העברה עוצמתיים, או לחילופין, הגנה מפני עלייתה של העברה שהופכת לגלויה רק בזמן היציאה מן החדר. במאמרה Don't Let the Doorknob Hit You, קדיגן מתייחסת למה שהיא קוראת Doorknob Comments, הערות ידית הדלת. היא עוסקת בשאלה של גבולות השעה, ומציעה את המחשבה שבמקרים מסוימים, יש מקום להאריך את זמן הפגישה כדי לאפשר עיבוד משותף. גוטהייל וסיימון במאמר שלהם, Between the Chair and the Door, מתריעים שרגע המעבר מהכיסא לדלת הוא זמן רגיש שיש בו פוטנציאל רב לחציית גבולות. עבורם עולה השאלה האם רגעים אלה הם בתוך או מחוץ למסגרת הטיפולית. יישום מצאתו של פרויד, שיש להתייחס לנאמר על סף הדלת כאל חלק אינטגרלי של השעה, הוא לעתים מורכב ביותר, כיוון שזהו אזור המעבר בין הזירה של המציאות הנפשית וההתבוננות עליה, לבין המציאות החיצונית שעליה חלים כללים אחרים, כמו מוסכמות חברתיות בסיסיות, אפשרות של מגע גופני בלחיצת יד, או אפילו חיבוק בארצות מסוימות. ומכאן, המדרון יכול להפוך לחלקלק. אם האנליטיקאי ער מספיק, הוא ינסה להכניס את המתרחש באקזיט ליינס לתוך השיח הטיפולי בפגישה העוקבת. לעומתו, יכול המטופל להתייחס לנאמר באזורי מעבר אלה כנמצאים מחוץ לחוזה הטיפולי. בדרך זו מבחינתו יוצר המטופל לקונה בעבודה אנליטית, בכך שנושאים הקשורים למסע ומתן במטפל למטופל כגון תשלום, קביעת הלוז של המפגשים וכו', אינם נכללים במה שדורש חקירה אנליטית. מריון מילנר במאמרה The Role of Illusion and Symbol Formation מתייחסת לאנליטיק פריים, המסגרת הטיפולית. מסגרת זו מפרידה בין מה שקורה בתוך הטיפול לבין המציאות החיצונית. לדבריה, כדי שטיפול יוכל להתקיים, חייב להיווצר מרחב מעברי, שהוא אמיתי ולא אמיתי בו בעת, בדומה לאובייקט מעברי. אחת המטרות של המסגרת האנליטית, של הסטינג, היא ליצור גבול בין עולם האינטראקציות החברתיות לבין אלה המופיעות בחדר הטיפולים. הסטינג מנסה לעשות אופטימיזציה של התנאים הדרושים לעלייתם של חומרי החשיבה הראשונית באמצעות אסוציאציות חופשיות,
כדי לאפשר גישה למקורות הלא מודעים של רגשות והתנהגויות. לשם כך, טוענת מילנר, צריך את ההגנה של הסטינג האנליטי, כדי לאפשר לאיכות הכאילו להתקיים במלואה בעברה המתפתחת. ברגע שאנחנו עוברים את הגבול לעבר העולם החברתי, בו מילים אינן מחקרות בכדי להבין את משמעותן הלא מודעת, איבדנו את מהות התהליך. שימוש באקסיט ליימס יכול להצביע על קושי סביב העברה שעולה באותה עת, וצורך להתייחס למטפל באספקט הממשי שלו. לדעתי, שימוש נרחב באקסיט ליימס עלול לגרום למרחב המעברי לקרוס. מטפל הלחות בקונפליקט באשר להתייחסותו לאקסיט ליין כזה או אחר, מתקשה לשמור על מרחב זה, על מרחב לרברי, לחשיבה ולמשחק. מצד המטופל, שימוש באקסיט ליינס יכול לסמן שהוא מתקשה לשאת את איכות הכאילו שבעברה. ובחזרה לרונן. רונן, בשנות ה-30 לחייו, הגיע לאנליזה כאשר הוא מתלונן על תחושות של ריקנות והרגשה שאיננו מממש את הפוטנציאל שלו בתחום המקצועי. הוא באנליזה של 4 פעמים בשבוע מזה 3 שנים. רונן נשוי ואבא לשתי בנות. הוא מטופל המרבה להשתמש באקסיט ליינס, ובזכותו למעשה התחלתי לחשוב על הנושא. באחת הפגישות סיפר לי שבטיפול הקודם שלו נהג לרשום את המשפטים האחרונים של הפגישה. הסיום היה מפתיע ובלתי צפוי מבחינתו. הוא הרגיש שהיה צריך לחשוב לבד ולהבין לבד אחרי יציאתו מהחדר. כך מצאתי את עצמי עסוקה במשפטים האחרונים הנאמרים על סף הדלת, שגם הם לרוב מפתיעים ובלתי צפויים. למעשה, הייתה לי תחושה דומה לשלו, שאני צריכה לחשוב לבד, ולהבין לבד את המתרחש. ומה התרחש כששאל אותי על סף הדלת האם מקבל אותו לפגישה הבאה, למרות שעלול לחשוף עצמו לסכנת הידבקות? אינטראקציה זו בינינו נראית לכאורה בנאלית ויומיומית, אך מקפלת בתוכה את המורכבויות הרבות שיש לאקסיט ליין, הן עבור המטופל והן עבור המטפל. השאלה של רונן הייתה קונקרטית ברובד הגלוי, וכך גם תגובתי אליה, אך מתחת לזה היו משמעויות לא מודעות רבות. הוא למעשה השאיר מחוץ למסגרת האנליטית את משאלתו הלא מודע, שיקבל אותו בכל מחיר, את נזקקותו, את בדיקתו עד כמה אכפת לי ממנו, ועד כמה אני עומדת בפני מתקפותיו. בו בעת הוא שחזר יחסים, בהם אני אובייקט שבכל מקרה אי אפשר לסמוך עליו. אם אסכים לקבלו, הרי שאני לא שומרת על עצמי וכך גם עליו. ואם לא אסכים לקבלו, אהפוך לאובייקט דוחה ונוקשה. הוא למעשה שם אותי בסיטואציה בלתי אפשרית, ומצאתי את עצמי בלי זמן לחשוב ולהתבונן במתרחש. מחד, לא הייתה לי ברירה אלא להגיב, מאחר והיה מדובר בבקשתנו הקרובה. מאידך, כל אינטראקציה נוספת בינינו הייתה מהווה חריגה מגבולות הזמן, ובכך הייתה פורצת את הסטינג. כמו שקורה לרוב, החשיבה לגבי משמעות האקסיט ליין התאפשרה רק בדיעבד. רק אחרי שיצא מהחדר, יכולתי להתחיל ולחשוב הן על המשמעות העברתית והן על העברה הנגדית שלי. בדיעבד, ברור שבאופן לא מודע ניסיתי לומר לרונן שאני חזקה ולא פוחדת להידבק, שהוא כל כך חשוב לי שאני מוכנה לראות אותו בכל מחיר, גם במחיר של סיכון עצמי. אולי רונן בדק על סף הפגישה או אפילו מעבר לסף עד כמה אכפת לי ממנו, ובכך השאיר בחוץ את כמיהתו לאכפתיות שלי, כמיהה המבטאת חלק שלו שהוא פגיע וחשוף. מצאתי את עצמי כלואה בעמדה אומניפוטנטית, עם הבטחה שאינני עומדת מאחוריה. ברור שפחדתי מהאפשרות שהוא ידבק וכך גם ידביק אותי, וכעסתי עליו על כך שתובע ממני התייחסות מבלי שהות למחשבה. למעשה, דווקא הסכמתי לראות אותו בפגישה הבאה, העידה לא על החוזק שלי,
אלא על הקושי שלי לעמוד במתקפותיו. בסופו של דבר, שאלתו של רונן היוותה גם בדיקה עד כמה אני יכולה לשאת בתוכי את המוגבלות שלי, מבלי להזדקק להגנות אומניפוטנטיות. שימוש ב-exit lines אינו נחלתו של המטופל בלבד. לעתים, גם המטפל יכול למצוא את עצמו, אומר דבר מה, או נותן פירוש, כאשר הפגישה כבר הסתיימה באופן רשמי. דידיה אונזיו, בספרו בקט והפסיכואנליטיקאי, מביא וינייטה מתוך טיפול במטופל, שבמשך שנים של התנגדות התקשה לבטא את רגשותיו. באותה פגישה, המטופל נותן לעצמו לזרום עם רגרסיה פנטזמטית מודחקת במשך זמן רב. אונזיו מקשיב לחומר בתשומת לב רבה. על סף הדלת, הוא מדגיש למטופל את החידוש בדבריו ומסיים עם ההזמנה המעודדת. ההמשך יבוא. אונזיו מציין שהיה צריך לחשוב על כך שלפעול בצורה זו עם אותו מטופל היא הדרך הטובה ביותר להבטיח שההמשך לא יבוא. המטופל לכן לא מגיע לפגישה השנייה של השבוע, וכשהגיע, הביע ספק ביכולתה של האנליזה לסייע לו. מעולם לא הרגיש כל כך אומלל. הפסיכואנליזה לא תרפא את העצב שלו. האקסיט ליין של אונזיו, ההמשך יבוא, נאמר מתוך חשש לא מודע מהתנגדות המטופל. למעשה, אם היה ער תוך כדי פגישה לחשש זה, היה נמנע מאמירתו על סף הדלת, ולא היה בורח לו. הביטוי בפעולה, ה-acting out של האנליטיקאי, גרר ביטוי בפעולה של המטופל, עבר לו החשק לבוא, והוא בכוונה ובמודע לא הגיע לפגישה העוקבת. במאמרו היזכרות חזרה ועיבוד, פרויד קושר את המושג ביטוי בפעולה לפעולות שהמטופל פועל אותן במקום להיזכר בהן. המושג מתייחס לתכנים מנטליים כמו משאלות וזיכרונות, הנדחפים אל פני השטח כתוצאה מהחייתם במצב האנליטי, שהם מבוטאים בפעולה יותר מאשר בהיזכרות, ויכולים להתרחש בתוך הסטינג הטיפולי או מחוצה לו. בהקשר זה ניתן להתייחס ל-exit lines כאל סוג ייחודי של ביטוי בפעולה, המופיע במעבר מהטיפול אל מחוצה לו. במובנו המקורי, ביטוי בפעולה מקושר להתנהגותו של המטופל, אך למעשה המטפל אף הוא יכול להידחף לפעולה, כפי שראינו בוינייטה של אונזיו, הן על ידי המטופל והן על ידי אישיותו הוא. במחוזות אלה של סף הדלת, האנליטיקאי חשוף לסכנה שלא לחקור את העברה הנגדית שלו, מה שיכול להביא לביטוי בפעולה משלו, counteracting out. למעשה, הייחודיות של האקסיט ליין כביטוי בפעולה נעוץ במקום ובעיתוי בהם מתרחשת התקשורת, על סף דלת היציאה. תקשורת מסוג זה, אחרי שהשעה כבר הסתיימה, יוצרת עבור המטפל קושי טכני ורגשי בהתייחסות אליה. לדעתי, המושג מימוש בפעולה, enactment, מתאר באופן מיטבי את המתרחש בין מטופל למטפל במחוזות אלה. בשנים האחרונות הופיעה ספרות פסיכואנליטית רבה על מאפייני המימוש בפעולה. אחד האמצעים המרכזיים שדרכם מתקיים המימוש בפעולה הוא הזדהות השלחתית, כאשר המטופל משליך על תוך המטפל אובייקט פנימי או רגשות שונים שלו. ניתן להתייחס ל-exit lines כאל הזמנה למימוש בפעולה, ואולי אף כאל מימוש בפעולה כפוי. באופן כללי, ההתייחסות היא לפעולה המכוונת להשפיע, לשכנע, לאלץ את האחר להגיב. המושג מימוש בפעולה מתייחס לכל ההתנהגויות של שני המשתתפים בקשר האנליטי, כולל התנהגויות ורבליות, כלומר verbal enactment, שימוש במילה כפעולה. exit lines מעצם אופן ועיתוי התרחשותן הן פעולות, מכיוון שהן מהוות חציית גבול ומטרתן הלא מודעת היא לעשות משהו למטפל, לפעול עליו ולדחוף אותו להרגיש בלבול, חוסר אונים, מבוכה, כעס או אשמה, במטרה לגרום לו לפעול בחזרה. הקלפלין מדגיש כי הלחץ להשתתף במימוש בפעולה יקשה על המטפל
לבחון את העברה הנגדית שלו. סאפיסוצ'י מתייחס להקשבה אנליטית ולמה שמבוטא על ידי מימוש בפעולה של מטפל והמטופל יחדיו. הוא טוען שקיימים רישומים ארכאיים של מה שאינו ניתן לביטוי במילים, מכיוון שמעולם לא נחשבו באופן ורבלי. לטענתו, הגישה לחומרים אלה מתאפשרת רק על ידי הקשבה לאופן בו המטופל מזמין את המטפל כשחקן בתסריט ללא ביטוי מילולי. למעשה, הקשבה למשהו מומחז על ידי הזוג האנליטי. לדבריו, ניתן לבוא במגע עם עולמו הפנימי של המטופל, בעיקר דרך מה שממומש בפעולה במסגרת הסטינג האנליטי. אני מרגיש כמו קבצן, מקבץ ממך פירורים, כך אמר רונן בכעס ובתסכול באחת הפגישות. אני מציעה שאולי חש כך ביתר שאת כשהפגישה עומדת להסתיים. אני מסבה את תשומת ליבו לכך שלעיתים נוהג לומר דבר מה על סף הדלת, שאולי במיוחד אז חווה את עצמו כמנסה לקבץ עוד כמה פירורים לפני שהולך. רונן מגיב בעצב. זה כאילו שאני מנסה לדחות את הקץ, לקבל עוד קצת. כשאת אומרת שאנחנו צריכים לסיים, אני נבהל, כי ברגע שאני יוצא מהדלת, את נעלמת, ואני לא בטוח שתחזרי. רונן סיפר שכשראה את המזוודה הפתוחה של אמו על המיטה, ידע שהיא עומדת לנסוע. הוא זוכר את עצמו, לוקח את הדברים מהמזוודה, ומנסה להחביא אותם, כדי לדחות את הקץ ואולי למנוע מאימא לעזוב. הוא נזכר בכך שסיפרו לו שבהיותו בן חצי שנה, אמו נסע לחודש לחול מטעמי עבודה. אביו הצטרף אליה ורונן מושאר אצל סבתו. הוא הרגיש שהן כהדרויותיה של אמו והן נוכחותה היו בלתי צפויות עבורו. השימוש של רונן באקסיט ליינס פורס בפנינו וממחיז את הדרמה בה האובייקט האימהי הוא נוטש ובלתי צפוי. דרך מה שמשליך לתוכי בהעברה הנגדית, אני מלוהקת הן בתפקיד האובייקט והן בתפקיד הסובייקט. אני חשה אשמה על כך שאני אורזת מזוודה ונעלמת לרונן, באופן בלתי צפוי מבחינתו, דרך הזדהות משלימה, ובו זמנית אני גם הסובייקט הננטש, החווה דרך הזדהות תואמת, את חוויית הנטישה וחוסר הצפיות, וכל פעם שרונן משתמש באקסיט ליין, לסוגר עליי את הדלת. התחושות המתעוררות אצלי נוכח האקסיט ליין של רונן, מעבר למבוכה, הן פעמים רבות של חוסר אונים ואשמה רבה על כך שאני נוטשת אותו. בפגישה העוקבת מצאתי את עצמי נותנת לו פירוש על סף הדלת. בדיעבד היה ברור לי שעיתוי הפירוש, אמירתו כאקסיט ליין משלי, היה משמעותי יותר מתוכנו. חשתי מופתעת מעצמי, כאילו משהו ברח לי ללא שליטה. אני אומרת, חווית את אמא יודעת וכל יכולה, אינה נזקקת לאחרים וכך חסינה מפגיעה. רונן, בעצם אין לי זמן להגיד את מה שרציתי. אני אומרת, נמשיך בפגישה הבאה. רונן, או שלא, אולי כבר יהיה סיפור אחר. רונן התיישב על הספה ונתקף בגל של סחרחורת. הוא עצם את עיניו ואמר שאינו מסוגל לקום. המשיך לשבת עוד מספר דקות עד שקם ויצא לדרכו. כשהתאוששתי ויכולתי לחשוב שוב, ראיתי איך למעשה הפכתי להיות באופן אקטיבי האם שמפתה. אומרת לו שיש לי פירושים לתת לו, אך בעצם אני הייתי זו שנטשה אותו בכך שהשארתי אותו להתמודד לבד עם האקסיט ליין שלי. ברור שאם הפירוש היה ניתן במסגרת הזמן של הפגישה, לא היה מעורר תגובה קשה זו מצידו. בדיעבד, חשבתי שפעלתי מתוך תחושת אשמה, שרציתי לתת לו אקסטרה, עוד צידה לדרך, אך למעשה עשיתי לו מה שחשתי שעושה לי. אני הייתי זו שמשאירה אותו בלי אפשרות לחשוב ביחד ולהגיב, כמו שהרגשתי שעושה לי עם האקסיט ליינס שלו. הייתה זו פעולה תוקפנית מצידי, כאילו אני משליחה לתוכו ונותנת לו להרגיש את הקושי שעולה אצלי בעקבות האקסיט ליינס שלו. למעשה רציתי לברוח מאשמה כלפי רונן,
רק כדי למצוא את עצמי אשמה על פריצתי את הגבולות. היה זה כמו ניסיון לברוח ממלאך המוות רק כדי למצוא אותו מחכה לי בסמריה. ניתן לראות את העוצמות הרגשיות היכולות להתעורר נוכח הפרידה בסיום כל מפגש אנליטי, וכתוצאה מכך שימוש במימוש בפעולה בצורת אקסיט ליין על סף הדלת. כאמור, סוף השעה מהווה פרידה, הן עבור מטופל והן עבור המטפל, והאופן שבו כל אחד מהמעורבים במפגש מתמודד עם פרידות יכול לקבל ביטוי מיוחד כאשר הפגישה עומדת להסתיים. לדברי סטפני ברודי, כאשר רגע זה, סוף, מתרחש בהיעדר מודעות, הוא מפנה מקום להימנעות ולמימוש בפעולה. כאשר הוא מתרחש בהקשר של הבנה משותפת, הזוג האנליטי חופשי לשחק עם המגבלות והדברים הבלתי נמנעים של החיים, הקמים לתחייה שוב ושוב כאשר אנחנו מגיעים לסוף. השימוש באקסיט ליינס הוא כאמור מקשה על האפשרות לסיים את המפגש בהבנה משותפת, ויכול להוות ניסיון לבטל בפנטזיה את הסוף, סוף שיכול גם להתקשר לסופניות ולמוות. פרידה גם מפגישה את שני המשתתפים במפגש האנליטי עם נפרדותם, ובמובן הזה שימוש באקסיט ליינס יכול לעתים להוות ניסיון להתכחש לנפרדות זו. סוף השעה הוא גבול בלתי נמנע, שאינו מתחשב במה שמתאים למטופל באותו רגע. המטופל יכול לעתים לחוות קושי דווקא על רקע האינטימיות הנוצרת תוך כדי פגישה. הסוף יכול להיחוות כקריאה, כמעבר חד שהמטופל והמטפל חייבים לצלוח אותו כל פעם מחדש. ישנן סיטואציות תת-ציפיות, לא ורבליות, בהן המטפל כלל אינו מודע לכך שהייתה התרחשות על סף הדלת. סופי הייתה אצלי באנליזה ממושכת. היא סיימה את הפגישה תמיד באותו אופן. לאחר שהייתי מציינת שזמננו תם, הייתה מתיישבת על הספה ומשאירה אליי מבט, מבט שהיה נבוך ומשורשה באותה עת. שמתי לב למבט שלה, אולם רק לאחר זמן רב נהייתי ערה למין תגובה אוטומטית שלי. השבתי לה בחיוך, אם כי חיוך נבוך, ובדיעבד חשבתי שבמבטה סופי מנסה לומר לי ששתינו יודעות שאין להתייחס ברצינות לכל מה שאירע בפגישה. הרגשתי שמנסה ליצור איתי קשר ממקום בו שתינו נשים בוגרות, שותפות, המביטות אחת אל השנייה במין הסכמה לא מדוברת שמה שאירע עכשיו בשעה לא היה באמת. סופי למעשה מנתקת את עצמה מן המתרחש ואומרת לי, אין לי באמת קשר לילדה המשוגעת שהייתה פה כרגע. אני כמוך מתבוננת בה מרחוק ומשתהה על נוכח מה שיצא ממנה. לאחר כמה שניות הייתה סופי קמה מהספה ויוצאת מן החדר ללא מילה. הבנתי שאני משתפת פעולה עם פיצול שעושה סופי בין מצב רגרסיבי בו הייתה נתונה במהלך הפגישה לבין חלקה הבוגר והמאורגן. במצבה הרגרסיבי עלו חלקים זועמים, נזקקים, הייתה במגע עם כמיהותיה הסיביוטיות, עם הצורך לבטל את הנפרדות בינינו, שאותה חוותה כתחייה. את חלקה הבוגר גייסה במעבר חד עם סיום השעה. שאלתי את עצמי כיצד אוכל לעשות טרנספורמציה לתקשורת לא ורבלית זו. כיצד אוכל לתת למילים ולהכניס אותה לשיח הטיפולי. ברור היה לי שסופי אינה מודעת לתקשורת, ושהיא פועלת אותה, ומממשת בפעולה משהו שאינו נגיש לה באותה עת. מה שהתרחש בינינו בשטח היה כביכול אקס-טריטוריאלי, אולם הרגשתי שאני חייבת לתת לכך מילים, ובהמשך לפרש תהליכים לא מודעים אלה. לכן שיקפתי לדפוס זה בתחילת שעה. סופי הגיבה בהפתעה ושתקה ארוכות. היא אמרה בעצב שקשה לה לשאת את העוצמות הרגשיות שעולות בפגישה, ושאחרי שחוזרת הביתה, לרוב חשה את עצמה מנותקת רגשית. הוספתי שדפוס זה חותר לבטל את משמעות הפגישה שהייתה. לא חיינו happily ever after, אך נפתחה אפשרות לשיח אודות כך במהלך הפגישות.
ניתן לסווג exit lines על פי מידת המודעות למתרחש, אצל האנליזנט ואצל האנליטיקאי. עד כה עסקתי ב-exit lines שברובה מתרחשים ללא מודעות המטופל, ומטפל גם הוא אינו מודע על ריקוד שהוא רוקד יחד עם המטופל. ישנם מצבים בהם המטופל עושה שימוש מודע ומכוון ב-exit lines, ממש כמו בתיאטרון. בין פנן האנליזה נגלל מצוקה קשה נוכח קושי הרב שהוא חווה ביצירת יחסים בין אישיים מספקים. הוא היה איש חריף ואינטליגנטי שסבל מפרוורסיות מיניות שונות, ובאנליזה עלו לעתים קרובות פנטזיות סדיסטיות כלפיי. חלק מהזמן היה נתון במצבים של דיכאון עם מחשבות אובדניות. אולם לא פעם שאלתי את עצמי אם עושה שימוש בדיבור על אובדנות גם כדי לפרוץ את גבולות הטיפול. הוא היה מתלונן בצורה חוזרת על כך שאני לא מסכימה ליצירת מגע פיזי בינינו, בחיבוק או בהחזקת ידיים. למעשה, רק אינטראקציות הפורצות את גבולות הסטינג, כמו מגע גופני או מפגש מחוץ לקליניקה, בבית קפה למשל, היו מבחינתו סימן לכך שאכפת לי ממנו. הייתי ערה לכך שיש לו קושי עצום להתבונן פנימה ולתת מילים לתחושותיו ולמניעי התנהגותו כדי לאפשר מגע עם הרבדים הלא מודעים. בשל איומי ההתאבדות שלו, ראיתי לנכון להפנותו לפסיכיאטר, מה גם שקיוויתי שהכנסת שלישי לתמונה תוכל לסייע בפתיחת מרחב לחשיבה. לאורך תקופות ארוכות, לאחר שציינתי את סיום השעה, היה ניגש לדלת ועם הידית ביד, אומר לי, איך את יכולה לתת לי לצאת ככה? אולי בפגישה הבאה כבר לא אחיה. ויוצא בטריקת דלת. למותר לציין שנשארתי מול הדלת הסגורה בדאגה גדולה, עם תחושות אשם קשות, שכביכול הייתי יכולה להציל אותו לו רק רציתי, ושאני קשת עורף, מוקשה ואדישה לכאבו. יחד עם זאת חשתי תסכול וזעם על כך שכל אימת שטרק את הדלת לאחר האקסיט ליין שלו, הותיר אותי מחוסר אונים מוחלט. איך יכולתי להיות בטוחה שבאמת לא יפגע בעצמו? גישות כאלה הותירו אותי גם ממחשבות נקם על משהו מעולל לי. למעשה, תחושתי הייתה מקבילה לשלו במובן מסוים. איך הוא יכול להשאיר אותי כך במצב כזה של מצוקה ולטרוק את הדלת? ברור שלא היה זה רק תוכן דבריו שהשפיע עליי בצורה כזו, אלא גם העיתוי והאופן בו נאמרו. לא היה לי מה לעשות מלבד לסחוב את המטען הכבד עד לפגישה הבאה, אם תהיה כזו. ברור שהיה בדבריו גם פיתוי לפרוץ את גבולות הזמן, כדי לא לתת לו לצאת כך מהפגישה. ניסיונותיי להבין ולפרש את המתחולל בינינו לא נשאו פרי. דפוס התנהגות זה של איום בהתאבדות על סף הדלת לא השתנה והותיר אותי חסרת אונים. בין עיין באופן מאוד קונקרטי שאלה יכולות להיות מילותיו האחרונות, כלומר exit line תרתי משמע. ואומנם לאחר מספר שנים הפסיק באופן פתאומי להגיע לפגישות, ללא מתן שום אפשרות לאיבוד משותף. לסיכום, בעבודה זו ניסיתי לגעת במורכבויות השונות ובאתגרים הניצבים בפנינו במשימה זו של השתהות במחוזות הסף ומעבר לו. Exit lines הם בלתי נמנעים ומפגישים אותנו עם גבולות הסטינג האנליטי ובעיקר עם מוגבלותינו. במהלך שעה אנליטית מתקיימת תנועה מתמדת של העברה והעברה נגדית, ואלו, כפי שכתב גבר, מתעצמות עם סיום השעה. בסוף המפגש עולה השארית, דברים שלא ננגעו ולא עובדו, אלה שהיו אולי מעבר ליכולת ההכלה של הזוג האנליטי במהלך המפגש. נוכחותה של שארית היא בלתי נמנעת, כיוון שהמילים שאנחנו משתמשים בהן הן מוגבלות, לעתים אינן יכולות להקיף את ההתרחשות הנפשית בשלמות על רבדיה הקוגניטיביים, הרגשיים, החושיים וכדומה. כיוון שסיומה של גישה כאמור כרוך בפרידה, ומשום שפרידה אינה יכולה לעבור סימבוליזציה באופן מלא, תמיד תיוותר שארית. מחברים שונים מסכימים על כך שהיווצרותה של שארית היא בלתי נמנעת,
אך מתייחסים לכך שהשארית יכולה לבוא לידי ביטוי באופנים שונים. עבור הולווי היא תבוא לידי ביטוי באמצעות חלומות הנחלמים אחרי הפגישה. חלומות אלה ממלאים את הפונקציה של עיבודם של אפקטים שאריות של מה שהתרחש במפגש הטיפולי של אותו היום. מנולופולוס, לעומתה, טוען שהאלמנטים הנותרים כשארית, גורלם לבוא לידי ביטוי בפעולה. אקזיט ליין, כפי שאני מקווה שהצלחתי להראות בהרצאה הזו, הוא ביטוי בפעולה מאתגר במיוחד, דרכו מתבטאת השארית שלא עברה סימבוליזציה. תודה. צילי, תודה רבה. ונותרו לנו ממש דקות ספורות לדיון, שאלות, הערות, תגובות. מי שרוצה מהקהל מוזמן להוציא את עצמו ממיוט ונשמע אותו. אתם יכולים גם לכתוב בצ'אט אם תרצו ונקריא את השאלה או לשאול מה שמתאים לכם. יעל, אנשים כן כתבו בצ'אט. כן, יש פה שאלה למתי, מעניין אותי מתוך תיאורי המקרים, אלו מטופלות שנפגשו איתך לאנליזות, רגע, מה כתוב פה? של כמה פעמים בשבוע או פעם אחת בשבוע, טיפול פסיכודינמי. זאת, אוקיי, זאת שאלה בעצם? אני מרגישה שאני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה לשתי ההרצאות היפהפיות האלה, שאני חושבת שיש איזה משהו צלול לגבי הסוף, שהוא כל כך דורש איזה חרדת קודש, ושיותר קל ככה להסיט את המבט מהמקום הזה. אני רוצה לשאול ברמה טכנית קלינית, באמת, איך אתם מנסחים את משפט הסיום, והאם אתם מנסחים את אותו משפט עם כל מטופל? כי מתי, אתה דיברת על אנחנו צריכים לעצור, או אנחנו צריכים להיפרד, ואני חושבת שהצריכים זה גם לא לוקח באמת בעלות על זה שזה אנחנו שמחליטים את הדבר. זה מה שפעם הייתי אומר, היום אני אומר נשים שלוש נקודות בדרך כלל. באנליזה שלי כמטופל, האנליטיקאי היה אומר, ארוך כזה כמו איזה דוב. יורם חזן, שהיה מדריך שלי, זיכרונה לברכה בירושלים, היה אומר to be continued. אני חושב שבסוף כל אחד אומר מה שיש לו בלב, אבל זה שאני מפסיק להשתמש במילה צריך, אני מרגיש שזה היה צעד נכון עבורי. זה לקח הרבה זמן. זה באמת to be the owner of your action. אתה מסיים את הפגישה, אפילו אם זה בחוק, אפילו אם זה מקובל, אבל... אבל בעצם הזמן פועל על שני המשתתפים. גם המטפל יכול לפעמים להרגיש שלא מתאים לו עכשיו לסיים את הפגישה. בקליניקה שלי רק המטפל רואה את השעון. אצלי גם המטופל. אם הוא רוצה הוא יכול לראה, לבקש ויהיה לו, זה יותר תחושה שזה עליי מאשר הסתרה. הזמן עליי בפגישות האלה, בחוויה הסובייקטיבית, אבל לא הייתי עושה מזה אידיאולוגיה גדולה, איך אני מרגיש. אני אשמח לשמוע עוד אנשים על הדבר הזה או על אחרים. אני
רגע, מיטשל, תוציא את עצמך ממיוט. תודה רבה רבה לכם, באמת הרבה הרבה השראה לגבי סיום. רציתי לשאול אותך, צילי, אני פתאום חשבתי שרונן, הוא בעצם אמר שהאקזיט ליין הראשון היה של המטפל, לא המטפל שזאת עד, אלא הטיפול הקודם. הוא אומר, לפעמים, נגיד, אני מדבר 40 דקות כמטופל, והמטפל הנותן איזשהו פירוש אחרי בדקה 43, והפירוש הזה הוא exit line. וחשבתי לשאול אתכם על האפשרות הזאת. אני חושבת שדיברתי בהרצאה על זה שלפעמים המטפל יכול למצוא את עצמו באמת אומר exit line. כן. ואני חושבת שזה הרבה פעמים קשור באשמה על כך שאנחנו מסמנים את הסוף. כן, אבל אני חשבתי שלפעמים, זה ברור כשדיברת על הפירוש בדקה באמת 50, אבל כן. נגיד, אפילו פירוש בדקה 43, שבעצם ה-projective identification לא היה מספיק מוכל, והפירוש ניתן בלי באמת הכלה מספקת, ואז התחושה באמת שהפירוש הוא כמו exit line. כן, אני חושבת שאתה צודק. טוב, השעה 10. תודה רבה למתי, לצילי, לילית ולכל מי שהגיע הערב לשמוע את ההרצאות. נותר לנו זמן קצר לדיון, אבל שמענו הרבה מכם. וערב טוב. אולי ערב טוב ותודה רבה. תודה. תודה. ביי, להתראות.